הסתפקתם לדבר בהלכה או לדבר קצת בענייני דיומה, אבל מסתם הראשון לציון ידבר, לא שומעים טוב כל כך. מסתם הראשון לציון ידבר על הלכה, אז אני אדבר קצת דברי מוסר. אדם, הרמב״ם כותב בספר המצוות, מצווה ג', ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבביך ובכל נפשך ובכל מאודיך. מצוות עשה מהתורה, לאהוב את הקדוש ברוך הוא. כל אחד ואחד מצווה לאהוב את בורא עולם. נשאלת השאלה, קודם כל איך אפשר לצוות על אהבת השם יתברך? אהבה הרי זה דבר שהוא תלוי בלב. איך אפשר לצוות עליי לאהוב? אפשר לשים אותי בחדר עם יהודי ולהגיד תאהב אותו? לא מתחבר אליו. איך אני יכול לאהוב? איך השם מצווה עליי לאהוב? ובמה האהבה באה לידי ביטוי? כשהקדוש ברוך הוא מצווה עליך ואהבת לרעך כמוך, אז יש בזה ציווי. אני חייב ללכת לשמח אותו בחתונה. אני חייב לעזור לו, חס ושלום אם הוא חולה, להתפלל עליו, לבקר אותו אם הוא חולה, לנחם אבלים, לעזור לו אם הוא חס ושלום אני. ואהבת לרעך כמוך, הקדוש ברוך הוא מצווה עליי לעשות מעשה. נשאלת השאלה, מה הציווי עליי, מה השם מצווה אותי, בואהבת את השם אלוהיך? כשהקדוש ברוך הוא מצווה עליי לאהוב אותו, מה הציווי הלכה למעשה שאני צריך לעשות כדי להתחבר לקדוש ברוך הוא, כדי לאהוב אותו? אז הרמב״ם אומר, במצווה ג' בספר המצוות, שאדם חייב לעשות למען השם יתברך ולקרב את עם ישראל לאבינו שבשמיים. כלומר, הקדוש ברוך הוא אומר לך, אם אתה אוהב אותי, אתה אוהב אותי, תעשה משהו בשבילי. מה אני יכול לעשות כדי להראות את אהבתי לקדוש ברוך הוא? אז אומר הרמב״ם, ללכת ולזכות את הרבים. לזכות את הרבים, ללמד את הטועים תורה, להחזיר בתשובה יהודים, לקרב אותם לאבינו שבשמיים, ללמד תורה מי שלא יודע ללמוד תורה, לעסוק בצורכי רבים, לעשות מה שנקרא בלשון העם זיכוי הרבים. בזה שאני מזכה את הרבים, אני מקרב את ישראל לאבינו שבשמיים. וזה חיוב על כל אחד ואחד. כלומר, גם אברכים, תלמידי חכמים, שיושבים ועמלים בתורה כל הזמן, הם גם כן חייבים, מצד ההלכה, ללכת ולעשות למען השם יתברך, ולעשות לו בצורה כזאת שמזכים את הרבים. וכל אחד ואחד מצווה לזכות את הרבים, במיוחד בתקופה כזאת של בחירות, שבהם בעצם אנחנו נלחמים על הצביון היהודי בעם ישראל, שאנחנו נלחמים על הצביון היהודי במדינת ישראל, שאנחנו רוצים שכוח התורה יגבר, ודאי וודאי שיש חיוב על כל אחד ואחד לעשות למען השם יתברך. כמו שמרן רבנו עובדיה יוסף, שזכינו לאורו הגדול, זכינו לשמוע את תורתו, כל פעם בבחירות היה קם ומוסר נפש למען עם ישראל. והאמת היא שזה חיוב על כל אחד ואחד. ולמה? כי כשאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, הב לן בנה, הב לן חיה, הב לן מזונה, כך אומר הזוהר הקדוש בראש השנה, עומדים וצווחים ככלבים, הב, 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 הב לן בנה, הב לן חיה, הב לן מזונה. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא הרבה בקשות, תן לנו ותן לנו ותן לנו. אומר הקדוש ברוך הוא, מה אתה עושה בשבילי? הרי כשאתה מקיים מצוות, אתה עושה אותם בשבילך. אתה חייב לקיים מצוות. אתה חייב להניח תפילין, אתה חייב לשמור שבת, אתה חייב לקיים את כל התורה כולה. ואילו אומר הקדוש ברוך הוא, מה עשית בשבילי? מה עשית בשבילי זה כשאני יכול עכשיו לעשות משהו למען מישהו אחר, שאני לא חייב בזה לכאורה, ללכת וללמד בישיבה איזה מישהו שהוא חלש בלימוד, לקרב אותו, לחזק אותו, ללמד אותו. אם אתה מכיר קרוב משפחה, ואתה יכול לשכנע אותו, שילך לאיזשהו סמינר, שילך לשמוע שיעורי תורה, שישמע שיעורים מכל מיני רבנים, אתה חייב לעשות את זה, כי אתה צריך להראות לקדוש ברוך הוא שאתה לא מבקש רק בשבילך. כי אם אתה מבקש רק בשבילך, בסופו של דבר, אז הכל זה מה שנקרא רק בשביל לקחת. אתה לא רוצה לתת לאף אחד, אתה רק רוצה לקחת. אתה רק מבקש בשביל עצמך, אתה לא נותן בשביל מישהו אחר. לכן הנקודה הזאת היא נקודה מאוד חשובה, במיוחד לאדם שרוצה להצליח בלימוד התורה ורוצה מה שנקרא לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא מעבר למה שלאדם הרגיל. אדם רוצה עכשיו באמת לעשות דברים גדולים למען עם ישראל. אדם חייב לחשוב איך אני נותן גם לאחרים, לא רק לוקח בשביל עצמי.
הרי האדם כשהוא נולד בעולם, הוא נולד רק לקבל. תינוק קטן שנולד, הוא מקבל. הוא מקבל מושלם. נותנים לו ונותנים לו ונותנים לו ונותנים לו. הוא לא יודע לתת שום דבר. מה התפקיד של האדם בעולם? התפקיד של בן אדם בעולם, בסופו של דבר, להפוך מאחד שמקבל לאחד שנותן לאחרים. וזה כשאדם גודל, אין אדם בלא, אדם בלא אישה, שרוי בלא טובה, בלא אורה, בלא ברכה, הוא רוצה עכשיו מה שנקרא להפוך להיות בן אדם נותן. הוא מתחתן, הוא מביא ילדים לעולם, כדי לתת להם, כדי להעניק להם. וזה בעצם המטרה של כל אחד ואחד שהוא בא לעולם. המטרה היא שהוא יהפוך להיות מבן אדם שמקבל כל הזמן ולוקח מאחרים, לאדם שנותן לאחרים ומעניק לאחרים. איך אדם יכול, אז חשיבות על מזכי הרבים, מעלת מזכי הרבים אין למעלה ממנה. ואני מפציר בכם, אחים יקרים, כל אחד ואחד צריך לחשוב, גם בחורים צעירים, איך אני יכול להפוך להיות למזכי הרבים. מזכי הרבים, להפוך מאחד שעובד עבודה פרטית, לאחד שעושה עבודה כללית. כל אחד ואחד חייב, וזה אמרתי לכם, זה כתוב ברמב״ם, במצווה ג' בספר המצוות. מצווה ג' ואהבת את השם אלוהיך. כל אחד שרוצה להראות לקדוש ברוך הוא, שהוא אוהב אותו, שהוא רוצה באמת להעניק לו בחזרה, הוא חייב לעשות כל מה שהוא יכול לזכות את הרבים. עוד מעט נדבר איך אפשר להפוך להיות מזכי הרבים. כל אחד ואחד בתכונות שלו. כל אחד יש לו את האפשרות להפך להיות מזכי הרבים. אפילו בחור צעיר בישיבה יכול להפוך להיות מזכי הרבים. זה הכל תלוי ברצון שלך. אם יש לך רצון אז ללכת ולזכות ולעשות למען עם ישראל, הקדוש ברוך הוא יזכה אותך לעשות דברים כאלה. אבל אם אתה, מה שנקרא, אתה שלום עלייך נפשי, מה שטוב לך בבית שלך, ואתה לא מתכוון לעשות גם לאחרים, בסופו של דבר אומר הקדוש ברוך הוא, כשאתה תבקש ממני בקשות, זה כמו שאדם עכשיו מבקש צדקה, ואתה נותן לו הכי קצת שאתה יכול, לא הכי הרבה שאתה יכול, אלא הכי קצת שאתה יכול. כשאתה תבקש מהקדוש ברוך הוא בקשות, גם הקדוש ברוך הוא ייתן לך הכי מעט שהוא יכול, לא הכי הרבה שהוא יכול, אלא הכי מעט שהוא יכול. כשאתה עושה חסד עם אחרים, כשאדם עכשיו מבקש ממך עזרה, ואתה עוזר לו, הקדוש ברוך הוא בוחן אותך, מידה כנגד מידה. אם אתה עוזר לו מכל הלב, נותן מכל מה שנקרא ביד פתוחה, נותן באהבה גמורה, אומר הקדוש ברוך הוא, נתת באהבה גמורה, כשאתה תבקש ממני, אני אתן לך באהבה גמורה. אבל אם חס ושלום בן אדם, מתקמצן על נתינה, אם זה בצדקה, אם זה בעזרה, אם זה בזיכוי הרבים, שלום עלייך נפשי, הוא לומד לעצמו תורה, לומד סוגיות, לומד, כותב ספרים, עושה כל מיני דברים, אבל הוא לא מזכה את הרבים, לא עוסק בזיכוי הרבים. אדם כזה אומר הקדוש ברוך הוא, אתה חושב רק על עצמך, אתן לך מה שמגיע לך ויותר מזה לא. אני לא אתן לך יותר ממה שמגיע לך, כי אתה לא עושה יותר ממה שאתה חייב. תודה רבה צדיק, השם ישמור אותך. אדם שעושה למען הזולת, שעושה למען הזולת, כלומר, הוא לא לוקח רק מה שהוא מגיע לו, או שעושה רק מה שהוא חייב, אלא מזכה את הרבים. נשאלת השאלה, איך אפשר? אז יש פה שני דברים חשובים. קודם כל, לאהוב את הקדוש ברוך הוא. זה יגרום לך לעשות דברים גדולים למען השם יתברך. כל אחד צריך לשאול עצמו, אני אוהב את הקדוש ברוך הוא או לא אוהב את הקדוש ברוך הוא? איך אני יכול לאהוב את הקדוש ברוך הוא? שאלתי את זה בתחילה. איך אפשר לצוות עליי לאהוב את הקדוש ברוך הוא? הרי אהבה, אפשר לצוות עליי להניח תפילין. אפשר להגיד לי, תניח תפילין. זה משהו שהוא בגוף. אני יכול לשמור שבת, אפשר לצוות עליי. לא תגנוב, אפשר לצוות עליי. לא תרצח, לא תנאף, אפשר לצוות עליי. אבל לאהוב את בורא עולם, זה משהו שהוא בלב. לפעמים הלב אומר לו, איך אני יכול לאהוב את הקדוש ברוך הוא? להרגיש שאני באמת אוהב אותו. התשובה לזה אומר בורא עולם, כל מה שאתה צריך לעשות, זה לראות את האהבה של הקדוש ברוך הוא אליך, וכך תלמד איך לאהוב את הקדוש ברוך הוא בחזרה. אז שלמה המלך אומר, כמה עם הפנים לפנים, כך לב האדם לאדם. כלומר, כשאני אוהב אותך, אתה תאהב אותי בחזרה. זה טבע האדם. כמה עם הפנים לפנים, כשאדם מסתכל למים, אם הוא יראה פנים שוחקות, הוא יקבל פנים שוחקות. אם הוא יראה פנים זועפות, הוא יקבל פנים זועפות. כך דרך הטבע. כשאתה מסתכל במים, אתה מקבל, זה מראה, אתה מקבל את מה שאתה מראה. אומר שלמה המלך, כמה עם הפנים לפנים, כך לב האדם לאדם. כלומר, כך ליבו של האדם, אם אני אוהב אותך, אתה תאהב אותי בחזרה. אדם שאוהב את עם ישראל, רוצה שיאהבו אותו בחזרה, יאהבו אותו בחזרה, אם הוא אוהב את עם ישראל. אני אתן לכם טיפ קטן, הייתי פעם בקורס מרצים, יכול להיות שאתם ברוך השם תלמידי חכמים, ויום אחד בעזרת השם תרצו לתת שיעורים גדולים, ושיאהבו אתכם, ישמעו דברי תורה מפיכם. אז באמת,
ואפשר לראות את זה במורנו ורבנו ועטרת ראשנו מרן רבנו עובדיה יוסף, שהיה לו את זה בצורה מדהימה. אז מלמדים, בקורס מרצים, מלמדים כל מיני טכניקות, את הלומדים, איך לעמוד מול קהל, איך לדבר מול קהל, איזה תנועות ידיים לעשות, איזה בדיחות לספר, איזה סיפורים לספר, איך להתחיל את ההרצאה, איך לסכם את ההרצאה, כל מיני דברים. הדבר החשוב ביותר שאני הקטן מוסיף, כשאתה רוצה בקורס מרצים להצליח שאנשים יאהבו אותך, זה הדבר הפשוט ביותר בעולם. כשאתה תעמוד מול קהל, כשתעמוד מול ציבור, אם בלב שלך תהיה אהבה לציבור הזה, הערכה לציבור הזה, כלומר, אתה תעריך אותם, תאהב אותם, תרצה באמת באמת להעניק להם, הם יאהבו אותך בחזרה ויקשיבו לך בחזרה. כמה עם הפנים לפנים, כך לב האדם לאדם. אבל זה מה שאומר המשנה באבות, אומרת המשנה באבות, איזה הוא מכובד? המכבד את הבריות. מי זה בן אדם המכובד? מי זה בן אדם שמה שנקרא, שבאמת הוא מכובד, שמגיע לו כבוד? זה שמכבד את הבריות. אדם שמכבד את הבריות, זה נקרא בן אדם מכובד, וממילא, איזה הוא מכובד? המכבד את הבריות. כשאתה מכבד אותו, הוא מכבד אותך בחזרה. זה נקרא אדם מכובד. אותו דבר אומר בורא עולם הקדוש ברוך הוא כלפיו. איך הוא מצווה עלינו ואהבת את השם אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך? איך הקדוש ברוך הוא מצווה אותי לאהוב אותו? התשובה היא, אדם חייב לפתוח את העיניים לראות את האהבה של הקדוש ברוך הוא אליו. לראות כמה חסד הקדוש ברוך הוא מסובב אותו. ברגע שאתה רואה כמה אהבה הקדוש ברוך הוא נותן לך, כמה טוב הקדוש ברוך הוא נותן לך, כמה דברים טובים קיבלת ממנו בחיים שלך, כשאתה פוקח את העיניים ורואה את כל הטוב שהקדוש ברוך הוא נותן לך, ממילא אתה רוצה להחזיר לו בחזרה. ממילא אתה רוצה להעניק לו טוב בחזרה, וזה על ידי זיכוי הרבים. כמו שאמר הרמב״ם, שאדם מזכה את הרבים, הוא בעצם עכשיו מחזיר לקדוש ברוך הוא עם כל הטוב שהוא נתן לו. כשהוא עכשיו מעניק בחזרה לבורא עולם את כל הטוב שהוא קיבל בעצם מהקדוש ברוך הוא. אז הנקודה הראשונה, כדי להפוך להיות מה שנקרא מזכה הרבים, מעלת מזכה הרבים, זה צריך, כמו שאמרתי, אהבה לקדוש ברוך הוא. מה זה נקרא אהבה לקדוש ברוך הוא? אדם צריך לפתוח את הלב שלו ולראות כמה טוב שמסובב אותו כל ימי חייו. וזה בעצם ההבדל בין אדם שמח לאדם עצוב. אדם שמח זה אדם עשיר ששמח בחלקו. איזו העשיר? שמח בחלקו. אדם שיודע להעריך את המתנות שהוא נתן לו. למשל, אתם זכיתם לשבת בישיבה וללמוד. יש פה הרבה בחורי ישיבות. זכית ללמוד בישיבה. איזה מתנה זאת? אנחנו אומרים בתפילה שלנו לפני הלימוד. אנו רצים והם רצים. אנו עמלים ואין עמלים. אנו עמלים ומקבלים שכר, והם עמלים ואין מקבלים שכר. אנו רצים לחיי העולם הבא, והם רצים לבאר שחת. אחים יקרים, כמה אנחנו צריכים להודות לבורא עולם, כל רגע ורגע, כל שנייה ושנייה, על המתנה הגדולה הזו שיש לנו, שאנחנו ברוך השם זכינו, להכיר את בורא עולם וללמוד את תורתו. חוץ מהבריאות שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, כמה אנשים לצערנו הרב בעוונות הרבים, חולים, מתפללים לבריאות, מתפללים לחיים, כמה אנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא על כל רגע ורגע שהקדוש ברוך הוא נותן לנו חיים, נותן לנו את, ה, את, ה, את, ה, את הבריאות שלנו, נותן לנו רבנים טובים ברוך השם. ברוך השם, אחרי שמרן נפטר, העולם היה חשוך עד שברוך השם, מורנו הראשון לציון, בא מפיץ את תורתו של מרן בכל העולם כולו. זו זכות אדירה שהקדוש ברוך הוא השאיר לנו את, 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 את מרן הראשון לציון, הרב יצחק יוסף, שהשם ישמרו ויחיו. זו מתנה גדולה, מתנה גדולה. צריכים להודות כל יום לקדוש ברוך הוא שלא ישאיר אותנו יתומים. ברוך השם שיש שאלות קשות בהלכה, יש לנו למי לפנות. היה לנו שאלה קשה ביביע עומר שאנחנו בונים שם. האם מותר לבנות חדרי פנימיה מעל בית הכנסת, או אסור לבנות חדרי פנימיה מעל בית הכנסת? יש בזה ויכוח גדול בהלכה. כן? האם מותר לבנות חדרי פנימיה מעל בית הכנסת? ברוך השם, לא אלמן ישראל, שלחנו שאלה לרב. זה היה בעיה קשה, איך נבנה, לא נבנה, מה נעשה, איפה נבנה את החדרים? כי אם אסור מעל בית כנסת, אנחנו בבעיה. איך תבנה פנימיה לבחורים? ברוך השם, שלחנו שאלה לראשון לציון, הראשון נתיר לנו, ברוך השם, ועשינו כפסק ההלכה שלו. וברוך השם בנינו וכולי, ועשינו, והכל ברוך השם, על פי הצעתו והוראתו של מרן. אז אני אומר, האדם שמתבונן ומסתכל על החסדים הגדולים שהקדוש ברוך הוא נתן לו, הרי אתם יודעים, רבותיי היקרים, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה ודברו. המדרש אומר, מרן רבנו עובדיה יוסף היה מביא הרבה את המדרש הזה.
1,000 נכנסים לבית המדרש, אחד יוצא מורה הוראה. 1,000 נכנסים לבית המדרש, אחד יוצא מורה הוראה. נשאלת השאלה, מי זה אותו אחד שהקדוש ברוך הוא בחר בו שיהיה מורה הוראה? מי זה אותו אחד? מה הוא צריך לעשות כדי שהקדוש ברוך הוא יזכה אותו להיות מורה הוראה? התשובה היא, מי שיואב את עם ישראל וירצה לזכות את הרבים. כשאתה לומד בישיבה, תחליט בלב שלך שאתה לומד תורה כדי שיום יבוא ותוכל לזכות את הרבים בתורה שלך. לא תלמד תורה כדי שיקראו לך רב. לא תלמד תורה כדי שתהיה תלמיד חכם שתקבל תפקיד רב שכונה או דיין וכו'. תלמד תורה כדי שתוכל לעזור לאחרים. אותו אחד שלומד תורה, כלומר, שאני לומד הלכות ברכות, אני לומד הלכות ברכות כדי שאם מישהו תהיה לו שאלה בהלכות ברכות, אני אוכל לעזור לו בהלכות האלה ולכוון אותו בדרך הנכונה שיוכל ללכת לפי ההלכה ולעשות את הדברים הנכונים. כשאני לומד הלכות שבת, אני לומד הלכות שבת כדי שאוכל לזכות את הרבים ולענות על שאלות בהלכה בהלכות שבת, כדי שאוכל, מה שנקרא, להיות לתועלת למען עם ישראל. כשאתה לומד תורה, ואתה לומד, זה נקרא תורה לשמה, כי אתה לא לומד תורה בשבילך. אתה לומד תורה כדי לזכות את האחרים, כדי ללמד תורה לאחרים, והיום עם ישראל זקוק לרבנים, עם ישראל זקוק היום לכל כך הרבה רבנים, יש בעלי תשובה בכל הארץ ובכל העולם, בכל העולם כולו אנשים חוזרים בתשובה, מתקרבים וצריכים רבנים שילמדו אותם תורה. מי הם הרבנים? אתם. אתם שיושבים ועמלים בתורה, אתם שברוך השם זכיתם לשבת בעולמת של תורה ולעמול בתורה, הזכות שלכם בסופו של דבר, הזכות שלכם שאתם תוכלו ללכת ולעשות דברים טובים למען עם ישראל, וזה הבדל בין אדם שלומד רק בשביל עצמו, לאדם שלומד גם בשביל אחרים. כשאדם עכשיו רוצה להכיר טובה לקדוש ברוך הוא, ומחמת אהבתו אליו, מחמת כל החסד שהקדוש ברוך הוא עושה איתך, אם אדם פוקח את העיניים, ורואה כמה טוב יש לו סביב חייו, במיוחד, במיוחד, במיוחד שהוא זכה להיות בן תורה. שזה, ואת עלית על כולנה, כמו שדוד המלך אמר, כי טוב יום בחצריך מאלף בחרתי. כך אמר הקדוש ברוך הוא לדוד המלך, ודוד המלך אמר שיותר טוב לו לשבת, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף, הכוונה היא שיותר טוב לדוד המלך לשבת וללמוד תורת השם יתברך מאלפי זהב וכסף, מכל הכסף שבעולם ומכל המתנות שיש בעולם. כשאדם זוכה ברוך השם להכיר במתנה הגדולה הזאת שהקדוש ברוך הוא נתן לו, אז הוא ברוך השם יודע להחזיר חזרה לקדוש ברוך הוא במתנות טובות, ומחזיר לבורא עולם בדברים טובים. אבל כשאדם לא יודע להעריך, הוא לא יודע להעריך את מה שהוא מקבל. כל דבר שהוא זה הוא מתלונן. יש אנשים לצערנו הרב מתלוננים. אין לי זה ואין לי את זה ואין לי את זה ואין לי את זה. במקום לזכור את מה שיש לו, הוא זוכר כל הזמן את מה שאין לו. למשל אברך שלומד תורה. אברך שלומד תורה, יש כאלה אברכים שמודים ומשבחים ומעללים לקדוש ברוך הוא, כל הזמן, כל רגע ורגע, על המתנה הגדולה הזו שזכו לשבת וללמוד תורה. שזו מתנה גדולה. אין לך מתנה יותר גדולה מזאת. ומצד שני יש אברך שכל הזמן מתלונן על המשכורת הנמוכה שלו. הוא מקבל משכורת נמוכה, לא גבוהה. ובמקום להודות לקדוש ברוך הוא ולשבח על המתנה הגדולה הזו שהוא יושב ולומד תורה, הוא בוחר להתלונן ולהגיד על המשכורת הנמוכה שלו. אדם כזה בסופו של דבר, ודאי וודאי, לא תהיה לו סייעתא דשמיא להיות מורה הוראות בישראל. המורה הוראות בישראל יש בזה כמה וכמה דברים. סייעתא דשמיא, כמו שאומרת הגמרא, להסיק שמטתא ליבד הלכתא, זה סייעתא דשמיא. כדי שבן אדם יהיה מורה הוראה, מרן רבנו עובדיה יוסף, התורה שלו ברוך השם התפזרה בכל העולם. אנשים שואלים, במה זכה רב עובדיה? יש כאלה אומרים, בגלל שהוא היה גאון בתורה. וזה לא נכון. זה נכון שהוא היה גאון בתורה. אבל הוא זכה שהתורה שלו מתפזרת בכל העולם כולו, הוא זכה להיות מזכה הרבים הגדול בעולם שאין כדוגמתו, בגלל שהוא היה מוסר נפש על עם ישראל. סבא שלי עליו השלום היה גר בשכונת התקווה. וזה אני אומר לכם, רבותיי יקרים, זה הסוד של מרן, שהבן שלו שיהיה בריא, שיבדל לחיים טובים, הולך בדרכו. כל מקום שרוצים שהוא יגיע, הוא מגיע. זה נקרא אדם שעובד לשם שמיים. הרב עליו השלום, סבא שלי, אני גדלתי בשכונת התקווה. משפחה מסורתית, דתייה, ככה, 50-50. והסבא שלי עליו השלום, היה מגיע לשיעורים של מרן רבנו עובדיה יוסף. הרב עליו השלום היה נותן שיעורים ברשבי שם, בשכונת התקווה. סבא שלי היה אחד מהמבוגרים שהם מגיע לבית הכנסת. היו מתי מעט מגיעים.
והבנים שלו עליה, שיהיו בריאים, השם ישמרים וחייהם, היו מספרים, היו אומרים לו, מרן, האבא, למה אתה נותן שיעורים, למה אתה נותן שיעורים לכמה מבוגרים שבאים? אתה נוסע עד שכונת התקווה, ולא משנה איפה הוא היה גר, בירושלים, בתל אביב, אבל הוא היה נוסע. התורה של מרן זה הייתה תורה גדולה ואדירה. הוא היה סוגר את הספר, הולך למה? הולך בשביל ללמד כמה בעלי בתים. והיה הוא מקשה להם קושיות, תירוצים, רשב"א, ריטב"א, תוספות, מביא להם פה וכל מיני מהלכים בגמרא או מהלכים בהלכה. אמר להם, הרב, עליו השלום, אני מכוון בשביל הילדים שלהם. אני מלמד אותם עכשיו, אני בא ומלמד אותם תורה, את כל אותם אנשים פשוטים לכאורה, שבקושי מבינים את שיחתו של הרב, אני מלמד אותם כדי שבעזרת השם יתברך, הילדים שלהם ילכו לתלמודי תורה. וכך באמת קרה. וכך באמת קרה. הסבא שלי עליו השלום, כשהוא שמע את דברי הרב עובדיה, שהיה בא והיה אומר להם, רבותיי, תשלחו את הילדים שלכם, לתלמודי תורה, היה מחזק מאוד את הנושא הזה, תשלחו אותם לבתי ספר דתיים, לבתי ספר שמלמדים תורה, ובאמת כך עשה סבא שלי, בא לאבא שלי ואמר לו, שישלח אותי לישיבה בבני ברק. וכבר בגיל 7 שלחו אותי לישיבה בבני ברק. מי עשה את זה? מרן רבנו עובדיה יוסף. ובזכות זה ניצלו החיים שלי. בזכות זה ניצלו החיים שלי. כלומר, היום זה שאני לומד תורה, ברוך השם שזכיתי לשבת וללמוד תורה, זה בגלל שלפני 50 שנה, מרן רבנו עובדיה יוסף היה הולך ומקטט רגליים ממקום למקום, ומזכה את הרבים, ומלמד את עם ישראל, ובעצם כל העולם התורה הספרדי היום חייב את החיים שלו למרן. וזה בגלל שהרב עליו השלום לא היה חושב רק על עצמו. תארו לכם שהרב היה חושב רק על הספרים שלו, ולא היה יוצא לשיעורים, לא הייתה תנועת ש"ס, לא היה תלמודי תורה, לא היה מקוואות, לא היה כל הדברים האלה מסביב. חס ושלום, עולם התורה הספרדי היה חשוך. אבל מרן, רבנו עובדיה יוסף, לא חשב רק על עצמו. הוא חשב על אחרים. הוא חשב גם על הקדוש ברוך הוא. וזה מצוות ואהבת את השם אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך. הוא קיים בזה מצוות ואהבת את השם אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, שהיה רץ ומקטט רגליים כדי לקרב את ישראל לאבינו שבשמיים. עכשיו אתם תגידו, בחורי ישיבות, בעזרת השם, מה אנחנו יכולים להיות מזכי הרבים? מה שאני רוצה, מה שאני מפציר בכם, רבותיי היקרים, שכל אחד ואחד מכם תהיה לו כוונה ומחשבה להפוך להיות מאדם שמזכה את עצמו למזכה את הרבים. לא לומד רק לעצמך, לומד גם בשביל אחרים. וכל אחד יכול להיות אחד כזה. אין אחד שלא יכול להיות מזכה הרבים. אין אחד שלא יכול להיות בן אדם שחושב גם על אחרים. והקדוש ברוך הוא מזכה את אותו אדם שרוצה, כמו אדם שרוצה להיות מורה הוראות, כי הוא רוצה לזכות את הרבים, הוא רוצה ללמד תורה לאחרים, הוא רוצה שהתורה תתפזר בעולם יותר, מה שנקרא להגדיל תורה ולהדירה, בורא עולם מסדר לו שבסייעתא דשמיא, שהוא יוכל באמת להבין את הסוגיה לאמיתה של תורה, ולפסוק הלכה כמו שצריך. כלומר, שלום עליכם. ברוך הבא בשם השם. ברשות הרב נמשיך. נלמד כמה דרכים שיהודי יכול להפוך להיות מזכה הרבים. אז קודם כל, רבותיי יקרים, אני כרגע לא מדבר אולי לבחורי ישיבות, בחורי ישיבות לומדים בישיבה, הזיכוי הרבים שלהם קצת שונה, אבל כל בן אדם שראית, ראית בן אדם ניגש אליך, מדבר איתך, בא טכנאי אליך הביתה, תשאל אותו, יהודי יקר, הנחת תפילין, אתה רוצה אולי להניח תפילין? היום ברוך השם, אתה יכול לזכות יהודי, הרי קרקפת דלמנך תפילין, מה שהגמרא אומרת במנחות, קרקפת דלמנך תפילין, יש מסבירים, הכוונה היא שהוא לא הניח מעולם תפילין, שמעולם מימיו לא הניח תפילין. וכשאדם עכשיו, מניח, גורם לבן אדם אחר להניח תפילין, גורם לו להניח תפילין, הוא בעצם מזכה אותו שהוא לא יהיה קרקפת דלמנך תפילין. זה אפשרות שכל אחד ואחד יכול לעשות את זה. שיעורי תורה, רבותיי יקרים, שיעורי תורה, אדם חייב להיות תמיד מוכן שהוא יכול ללמד תורה לאחרים. כלומר, שתהיה לו איזושהי הלכה ביד שהוא יודע אותה טוב על בוריה,
שיעמוד בבית הכנסת, יעמוד באיזשהו מקום ויוכל לזכות את הרבים. כל אחד שהוא בן תורה, כל אברך, כל בחור ישיבה, נוסע עכשיו בין הזמנים, נוסעים כולם הביתה, בערי הפריפריה, בטבריה, בבאר שבע, בדימונה, בכל מיני ערים כאלה, כל אחד ואחד צריך שיהיה מוכן, יהיה לו קצת יודע הלכות פסח, ילמד ילקוט יוסף, ילמד ילקוט יוסף שידע את הדברים הפשוטים שהוא צריך לדעת, כדי שיוכל לזכות את הרבים. הוא מגיע לבית הכנסת, תגיד לגבי, אפשר להגיד קצת דברי תורה, שאני אוכל בעזרת השם לתת תורה לאחרים. אתה רואה בן אדם שקצת מתקשה בלימוד, בישיבה, תעזור לו. תנסה עכשיו לראות אם אתה יכול לעזור לו כדי שתוכל בעזרת השם. אתה רואה בן אדם שיש לו ילדים, זה כל כך חשוב מה שמרן עשה בתחריש העמוק בארץ. ישנם, אתם מגיעים עכשיו בבין הזמנים למקומות, יש לך בן דוד, קרוב משפחה, שהבן שלו לא לומד בבית ספר דתי. לא לומד בבית ספר דתי. אתה יכול באפשרותך להרים לו טלפון ולשכנע אותו ולהסביר לו בצורה יפה, בני, אהובי, אח יקר שלי. תשלח את הבן שלך לתלמוד תורה, שילמד תורה, שילמד איך להתנהג, שילמד דרך ארץ, שילמד את כל הדברים הטובים והחשובים האלה. כשאנחנו עושים את הדברים האלה, רבותיי היקרים, אנחנו יכולים לעשות מהפכה בעם ישראל. תחשבו רגע, כמה יהודים יש בעם ישראל היום? 15 מיליון בערך. 15 מיליון יהודים. מתוכם, מתוך ה-15 מיליון יהודים האלה, כמה מהם שומרים תורה ומצוות? אולי 3 מיליון, 4 מיליון, אלוואי, 6 מיליון, אלוואי. אבל יש עוד 10 מיליון יהודים שלא מכירים את בורא עולם בכלל. לא יודעים מיני או מקצתי, אם זה בקהילות בארץ ואם זה קהילות בחוץ לארץ. כל אחד מכם יכול להיות רב שמורה הוראות בישראל, שמזכה מנהיג קהילות שלמות. ככה גדלים. אבל השאלה היא, בלב שלך אתה רוצה להגיע לשם? ואני חושב שכל אחד, הסיפור היחיד, אין ישראל נגלים אלא מתוך תשובה. הסיכוי היחיד שעם ישראל ייגאל בצורן, בדרך של רחמים, ולא חס ושלום במידת הדין, שגוג ומגוג תתבטל ולא יהיה חס ושלום צער ויגון לעם ישראל, זה שעם ישראל יתקרב ויחזור בתשובה שלמה. כשעם ישראל יחזור בתשובה שלמה, בעזרת השם יתברך, הקדוש ברוך הוא ירחם עלינו, ואז באמת תהיה גאולה שלמה ואמיתית, אבל כדי שעם ישראל יחזור בתשובה, צריך את כל התלמידי חכמים שיחשבו על לחשוב על אחרים. וכמו שהתחלתי בתחילת השיעור, שרובכם לא הייתם פה, אני אחזור על זה ברשותכם. הציווי הזה של מזכה הרבים, הציווי הזה של בן אדם שיהפוך להיות מאדם יחיד לאדם שעושה לצורך אחרים, הוא ציווי שכתוב מפורש ברמב״ם. הרמב״ם כותב בפרק בהלכה ג' בספר המצוות, ואהבת את השם אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. אומר הרמב״ם, ומי שיש בו אהבת השם יתברך בליבו, הולך ומחזיר בתשובה את עם ישראל ומקרב את ישראל לאבינו שבשמיים. כלומר, כל בן אדם הרי מצווה על מצוות ואהבת לרעך כמוך. כל אחד מאיתנו מצווה לאהוב את הקדוש ברוך הוא. איך אני אוהב את הקדוש ברוך הוא ואני מראה לו את זה על ידי פעולות? אני מראה לו את זה על ידי שאני הולך ועושה למען אחרים. וכל אחד ואחד צריך לחשוב איך אני יכול להפוך למזכה הרבים. רב משה פיינשטיין אומר, שכל אדם חייב לתת מהזמן שלו מעשר, לפחות מעשר. כמו שמכסף, שאדם מרוויח כסף, צריך לתת מעשר. אמנם זה מחלוקת, האם זה חובה או לא חובה, אבל לכתחילה ודאי שראוי לתת מעשר כספים, מהכסף שלך. כך מהזמן שלך, מהשמונה שעות שאתה לומד ביום, מהתשע שעות שאתה לומד ביום, מהעשר שעות שאתה לומד ביום, כך מהזמן שלך, אדם צריך להשתדל מאוד לעסוק בזיכוי הרבים, כלומר, ללכת ולעשות וללמד את תורת האחרים. זה יכול להיות שאתה מזכה בלימוד התורה. יכול להיות שאתה מזכה בלימוד התורה רב בן אדם אחד. ברוך הבא. יכול להיות שבלימוד התורה אתה מזכה אדם אחד, יכול להיות שאתה מזכה אנשים הרבה. אבל בין למור, בין כך ובין כך, אדם צריך שבעזרת השם יתברך, יוכל שיפוצו מעיינותיו חוצה, שיפוצו מעיינותיו חוצה, שכל אחד ואחד בעזרת השם, ייקח במיוחד בבין הזמנים, חברותה, מישהו יותר חלש ממנו, מישהו שצריך את העזרה שלו. אם יש לך בשכונה ילד לא דתי, ואתה יכול לדבר איתו, מה שלומך אחי? בוא תניח תפילין. תזכה אותו להניח תפילין. יהודי מניח תפילין בזכותך. אתה יודע איזה זכות אדירה זאתי? אומר ספר חובת הלבבות בשער אהבת השם.
מרן רבנו עובדיה יוסף היה מביא תמיד את זה. מי נמצא במעלה יותר גבוהה? אדם שזכה להגיע למעלת הנביאים. נביאים, נביא. לומד תורה בהתמדה. גאון גדול בתורה. יודע ש"ס, יודע פוסקים. לומד תורה ולומד תורה בלי הפסקה. או מעלת מזכה הרבים. אומר ספר חובת הלבבות. שמי שמזכה את הרבים. מי שמלמד תורה לאחרים. מי שלוקח את התורה שהקדוש ברוך הוא חנן אותו. ומעניק אותה לאחרים. מעלתו גבוהה יותר ממי שהגיע למדרגה של נביא. גם אדם הצדיק ביותר בעולם, הגאון ביותר בעולם, שלומד לעצמו, מעלת מזכה הרבים גבוהה יותר וטובה יותר, ומעלתו למעלה יותר מאשר אותו בן אדם שמזכה את הרבים. במה אפשר, מאותו אדם שלומד? אני רק אסיים. והיו עיניך רואות את מוריך. יכול להיות מזכה הרבים. איך הוא יכול לקרב אחרים להבינו שבשמיים? אם זה לשכנע עכשיו בבין הזמנים, לשכנע קרובי משפחה, להרים להם טלפון, שישלחו את הילדים שלהם לתלמודי תורה. עכשיו אנחנו נמצאים, אני לא יודע אם מותר לי לדבר או אסור לי לדבר, אנחנו נמצאים לפני בחירות. בחירות זה יום הדין של עם ישראל. כמה אנחנו עושים למען השם יתברך. איך צביון התורה יהיה פה בעם ישראל. וכל אחד חייב לצאת מהבית שלו, מהקופסה שלו, ולחשוב גם על אחרים. כשאנחנו עכשיו חושבים על אחרים, אנחנו בעצם חושבים על בורא עולם. ובזה אנחנו מקיימים מצוות ואהבת את השם אלוהיך, בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. ויהי רצון שבעזרת השם יאריך השם ימים על ממלכתו, שמורנו ורבנו בעזרת השם ממשיך דרכו של מרן, בעזרת השם ימשיך להנהיג אותנו עד ביאת גואל צדק ועד בכלל, אמן ואמן.